לכם, אתם בערב טוב כנסת. אנחנו כאן עם החלק הזה, אתם יודעים, מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. שלל נושאים על שולחננו. אנחנו נפתח עם האירוע המדיני של השבוע, ביקורו המדיני של שר החוץ הגרמני, הייקו מאס, שהתקיים היום כאן בירושלים, לרגל ציון 55 שנות דיפלומטיה בין המדינות, אבל האמת שמה שהיה במרכז הביקור שלו היא תוכנית הסיפוח שישראל מתכננת ליישם החל מחודש יולי. השר הגרמני נפגש עם שר החוץ אשכנזי, שעמדת גרמניה היא שהסיפוח מנוגד לחוק הבינלאומי. בואו נשמע. Und gemeinsam mit der Europäischen Union sind wir der Ansicht, dass eine Annexion nicht mit internationalem Recht vereinbar wäre und deshalb wir nach wie vor zu einer verhandelten einvernehmlichen Zwei-Staaten-Lösung stehen. Jetzt ist die Zeit der Diplomatie und des Dialoges und das wollen wir nutzen und ich begrüße das sehr, dass der Kollege eben selbst erklärt hat, dass sie den Weg des Dialoges in den kommenden Tagen und Wochen weitergehen wollen, denn das ist, glaube ich, auch der einzige Weg, zu einer Lösung zu kommen, die dazu führt, dass sie über Akzeptanz in der Region verfügt. ערב טוב לטל שלו, כתבת המדינית של וואלה ניוז, שלום. שלום, יניר. טוב, טל, האם אנחנו מופתעים בסיום ביקורו כאן של הייקו מאס בישראל מהעמדה שלו, או שפחות או יותר מה שציפינו זה מה שנאמר? אם כבר אנחנו מופתעים, אני חושבת שאנחנו צריכים להיות מופתעים לטובה, במובן הזה שזה נכון שהסיפוח היה הנושא המרכזי לכאורה בביקור, אבל לא, ושמענו באמת את העמדה הזאת שגרמניה מתנגדת לסיפוח ומתנגדת לצעדים חד צדדים, אבל כשמסתכלים על הביקור בכללותו ועל רוב הדברים שנאמרו, אנחנו רואים שהכל היה ברוח מאוד מאוד ידידותית, לא הייתי אומרת אפילו ברוח מזהירה, כלומר לא הייתה כאן איזה רוח שלילית, הניסיון היה לעטוף את הביקור בכמה שיותר צמר גפן, כדי שהמסר הזה נגד הסיפוח הוא ישמע כמסר של ידידים, ולאו דווקא כמסר עוין. לגרמניה מאוד מאוד חשוב שישראל תאריך אותה כידידה, ולכן אני הייתי אומרת שאם כבר הופתעתי ממשהו, אז זה מכמה רך היה המסר של הייקו מאס, וגם זה אולי לא כל כך מפתיע, כי שר החוץ הזה הספציפית של גרמניה הוא ידוע כמאוד מאוד מאוד ידידותי לישראל, גם בתפקיד הקודם שלו כשר המשפטים, הוא כבר אז היו ביחסים מאוד מאוד קרובים עם ישראל, זה עניין אישי עבורו, ולכן אני חושבת שבעצם ראינו פה איזושהי הצטלבות בין האישי למדיני, שדווקא זה המסר שגרמניה רוצה להעביר, מסר הרבה יותר רך וידידותי, הוא נקרא לזה דיפלומטיה רכה, ולא דיפלומטיה של איומים וסנקציות. מעניין. טוב, אני רוצה אחר כך לשאול אותך גם איך התרשמת מביקורו הראשון של שר החוץ הישראלי, אשכנזי, אבל לפני כן, זה המסרים שאומרים גרמניה. מה המסרים שהגרמני שומע מהישראלים? זה קצת שונה כשהוא מדבר עם שר הביטחון גנץ, וכשהוא מדבר עם ראש הממשלה נתניהו, נכון? כן, אז יש לנו כאן בעצם מיקרו, אני חושבת ששר החוץ הגרמני היום בעצם נתקל באיזה מיקרו קוסמוס של האירוע המרכזי של הממשלה הזאת מבחינת ריבונות, זה שבאמת נתניהו וכחול לבן לא נמצאים באותו דף. בעוד כחול לבן, גם גנץ וגם אשכנזי בהצהרות שלהם, אמנם לא אמרו ממש את המילה סיפוח, אבל הם דיברו בצורה מאוד מאוד ברורה על כך שצריך לקדם את המהלכים בתיאום עם הקהילה הבינלאומית, בדיאלוג עם הקהילה הבינלאומית, ואילו נתניהו באמת מקדיש את הפגישה כדי להסביר, או אולי יותר להרצות, כמו שאנחנו מכירים את הסגנון של נתניהו, אבל מסביר על, על הפתרון שהוא רואה לנגד עיניו, מה אפשר ומה אי אפשר ומה פרקטי ולא פרקטי, ובאמת הרבה שיח לגמרי אחר, הוא לא חושף בפגישה להבנתי, פרטים על המפה, על הסיפוח, על הכוונות שלו, וגם אני חושבת שאין ספק שאשכנזי וגנץ יותר קשובים למסר האירופי ממה שנתניהו קשוב, כי הוא זה שמוביל את המהלך. כן, את יודעת, דיברת על המפות, שזה אני חושב אולי אחד מהמונחים שחוזרים כל הזמן, המפות, מי ראה את המפות? אז נתניהו כנראה כן ראה. אשכנזי אומר שיש מפה קונספטואלית שמצורפת לתוכנית. מה זה אומר בדיוק מפה קונספטואלית? כשהיינו כשנתניהו ואנחנו היינו בינואר בבית הלבן, כשהציגו את תוכנית המאה, אז צורפה אליה המפה, זאת המפה שזוכה לכינוי המפה הקונספטואלית. המפה הזו היא מפה די כללית, שמסרטטת פחות או יותר את הגבולות
של החלת ריבונות או המדינה הפלסטינית העתידית, איך שרוצה להסתכל על זה, תלוי מאיזה כיוון. והמפה הזו פחות או יותר מדברת על 30% מהגדה לישראל ו-70% למדינה הפלסטינית העתידית. עכשיו, זאת מפה קונספטואלית, כלומר זה הקונספט, כדי להוריד את זה לרמת היישוב, הכביש, נעשית עבודה, זאת עבודה שנעשית על ידי אנשי נתניהו ואנשי הבית הלבן, רחוק מאוד מהעיניים של אשכנזי, גנץ, מערכת הביטחון, משרד המשפטים. זה קצת מדהים, אבל... לא? סליחה שאני קוטע אותך. ששר הביטחון ושר החוץ ממודרים לגמרי מהעניין הלא קונספטואלי, מהעניין התכלס. אז מה שאשכנזי אומר היום זה שהמפות האלה לא יתקדמו בלי שהם יוצגו בפניהם, והוא אף אומר שהם יצטרכו לאשר אותם. כמובן זה לא כתוב בהסכם הקואליציוני, אבל בוא נגיד שגם המסר מהבית הלבן לנתניהו הוא שכן צריכה להיות הסכמה עם גנץ ואשכנזי. זה כן חשוב לממשל שגנץ ואשכנזי יהיו על הרכבת במובן הזה, ולכן כן בסופו של דבר יצטרכו להראות להם את המפות, עוד הרבה זמן נתניהו לא יוכל להשאיר אותם באפלה. ציינת על שהייקו מס העביר איזשהו מסר מרוכח באופן יחסי למה שהיינו מצפים. מבחינת הישראלים אפשר לסכם את הביקור הקצרצר הזה כמה? כהצלחה או כפרק ראשון לקראת הפרק השני? אז תוכל גם ההנהגה הישראלית להציג דברים קצת יותר קונקרטיים לגרמנים? או שאם אנחנו משמרים את המצב ככה, אז מצבנו באירופה, שזה אולי היה החשש, טוב בינתיים. תראה, אני לא הייתי מסיקה מהטון הגרמני שום דבר על מצבנו באירופה. זה נכון שגרמניה הולכת להיות הנשיאה התורנית של האיחוד החל מהראשון ביולי, ובמובן הזה הטון הידידותי שלה הוא חשוב. גם גרמניה מרגיעה, מס מרגיע בפגישות באמת, שגרמניה לא מתכוונת להטיל סנקציות על ישראל, זה מנוגד לעקרונות של הקנצלרית ושל הממשל הזה בכלל. אבל מה שכן, באירופה, בלי קשר לגרמניה, מדינות ספציפיות כמו צרפת, שהיא מדינה לא פחות חשובה מגרמניה, הם כן נחושים לקדם מהלכים. אני חושבת שהביקור הזה הוא התחלה של שיח, ובמובן הזה שישראל מצפה שגרמניה תהיה איזשהו גורם שיעזן, שירקח את הזעם האירופי, אז זה הצעד הראשון בריכוך הזעם, זה עובדה שהביקור הזה מסתיים בהצלחה גדולה, אז אני צריך להגיד שכל ביקור מדיני או דיפלומטי שמסתיים בלי שיש איזה ריב או מחלוקת לעיני המצלמות, הוא ביקור מוצלח. רק אני אזכיר לך ביקורים שהיו לנו פה בעבר בימי ממשל אובמה, אגב, גם עם הצרפתים, גם עם הגרמנים, שידענו עימותים הרבה יותר קשים, אין לנו את הקונפליקטים האלה היום. כן, רק נזכיר גם שהייקו מס ממריא לירדן, וגם שם הוא יכול לשמוע כמובן דברים אחרים, מה שהוא שמע מהנהגה הישראלית. ממש בקצרה אני רוצה לשאול אותך, טל, אנחנו רואים את התמונות של שר החוץ גבי אשכנזי, הרמטכ"ל הגולנצ'יק במשרד החוץ, לכאורה אין ניגוד גדול מזה. איך התרשמת? הוא בעניינים, אשכנזי? אז דווקא נראה לי שהוא מביא גאוות יחידה של גולנצ'יקים למשרד החוץ. אני ראיתי היום את משרד החוץ כמו שלא ראיתי אותו הרבה שנים, לפחות מאז שאביגדור ליברמן עזב את המשרד. מוביל אירוע, מוביל את הביקור, וגם מראה שזה לא משחק מדיני רק של איש אחד, כפי שהתרגלנו בשנים האחרונות. אז אני, וזאת גם התחושה שעולה משיחות עם אנשים במשרד, בכירים במשרד, שדווקא מסתבר שגולנצ'יקים יכולים להשתלב גם בתוך האווירה האפורה של הדיפלומטים החנותים בחליפות. יפה. טוב, רק עכשיו נותר להעביר תקציבים למשרד החוץ ולחזק אותו כמשרד, אבל כשיש לפחות שר במשרה מלאה, זה כבר נראה אחרת. טל שלו, הכתבת המדינית של וואלה ניוז, תודה רבה לך על הדברים הללו. ערב טוב. ערב טוב. טוב, נשארים בעניין הסיפוח. אתמול נפגש שר הביטחון בני גנץ עם ראשי הרשויות מיהודה ושומרון, וניסה לשכנע אותם לתמוך בתוכנית במתכונת הנוכחית. זאת למרות שלא ראה עדיין את המפות, כמו שציינו קודם. איתנו נמצא יגאל להב, ראש מועצת קרני שומרון, שנכח בפגישה. שלום לך. שלום וברכה. טוב, איך התרשמת מגנץ, שמה, הוא מה שנקרא בתוך הסיפור הזה עד הסוף? אני מראה שכן. אני חושב שכולם מבינים שמתי שהוא הסיפור הזה שנקרא המאבק על השטחים, על החלת הריבונות, ערבים, יהודים, מתי שהוא זה צריך להסתיים.
אי אפשר למשוך את זה לעוד שנים, אנחנו אחרת מעבירים את הבעיה מאיתנו לילדים שלנו, אני לא חושב שזה מסלול שהוא נכון. אני חושב שהוא מבין את זה, אני חושב שטראמפ מבין את זה, אני חושב שביבי מבין את זה, ואני חושב שצריך לתת לזה צ'אנס. עכשיו, מה קורה, כן, מה קורה בעצם גם במועצת יש"ע ובכלל בראשי הרשויות ביהודה ושומרון? איך קרה המצב שאתם שני מחנות, אם אתה אומר, העניין מאוד מאוד ברור, ברור אפילו לנשיא ארצות הברית, גם לשר הביטחון, ואילו לא ברור מה, לחבריך שמתנגדים לתוכנית? אני חושב שהיו שתי פגישות שונות עם ראש הממשלה. הייתה פגישה בפורום מצומצם יותר של 5-6 משתתפים, ומשם יצא הקול של המחאה. אני נמנעתי במשך כמעט שבועיים מאותה פגישה להביע דעה, שאמרתי שאני לא שומע את ראש הממשלה. ושאלנו אותו את כל השאלות הכי נוגבות. שטחים, גבולות, צירים, התיישבות בודדים, כל מה שרק אפשר. אבל רק לפני זה אני רוצה להזכיר נתון אחד. עד לפני שנה, שנתיים, ראשי רשויות, כאלה ואחרים, גם הם מתנגדים, מאוד רצו להכיל את חוק הישראלי על היישובים שלהם. אם זה היה לי מעלה אדומים תחילה והבקעה תחילה, ורק בואו נתחיל עם משהו. ובא פה נשיא, שעשה את הטסט-קייס שלו על רמת הגולן ועל ירושלים, ובא ואומר, לא על הבקעה או על מעלה אדומים, אני עושה את זה על כל יישובים, היהודים ביוש. זאת אומרת, זה מין כזה איזשהו חלום שמנומרים אותו לפני שנה, הרי אף אחד לא היה מאמין. כן, אבל יגאל, אתה יודע, וכשזה קורה, כאילו, אתה אומר, רגע, אחורה, מפה ולא מפה. שאלתי על המפה. וכתבתי לי גם את התשובות בצד. אין עדיין מפה אמיתית. זאת אומרת, יש איזו תמונת לוויין שמישהו ניסה לעשות על איזשהו זום, קווים ברוחב של בערך 500-600 קילומטר אחד מהשני. לא משהו אמיתי. ושאלתי את ראש הממשלה, יש מפה? הוא אומר, אין מפה. הוא אומר שאין. כאשר תהיה מפה, ישבו איתכם, ישמעו אתכם, ביקשו ממני גם להוביל חלק מהתהליך של הלמידה של כל יוש, יחד עם חברים נוספים, נשב על המפות האלה, נלמד אותם, נעלה את התיקונים עליהם, אני מעריך שנלחם על כל הדברים החסרים. אבל ניקח קודם כל את מה שנותנים, ונלחם על מה שלא. אני אגיד לך מה, בסוף, הרי גם האמריקנים, גם אם הם לא אומרים את זה, ואומרים שבסוף צריכה להיות כאן מדינה, הם כן הולכים על פי הפרמטרים של מהי מדינה. אחד מהדברים זה רצף טריטוריאלי. כלומר, המדינה הפלסטינית, האוטונומיה, יקראו לזה אנשים אחרים, צריכה שיהיה לה איזשהו רצף טריטוריאלי. לשם כך, היא בפועל חותכת יישובים שנמצאים היום, כמו בית חגי לדוגמה, ועוד יישובים אחרים, חותכת אותם מהרצף שמה שאנחנו מכנים גושי ההתיישבות. איך אפשר באמת... זה למה ראש הממשלה. אוקיי. כל הצירים, בכל זמן ובכל תנאי, יישארו בשליטה ישראלית. כביש 60 וכביש 55 וכביש... במפה של לחיאני היום זה לא ככה. עזוב, אני בכוונה לא רוצה להיכנס לשם. תכף נדבר על מועצת יש"ע, אבל התהליך שגם אנחנו צריכים לעבור מבחינת. אבל זה חשוב, תיכנס, תשים רגע את הנקודה בעניין. אני אכנס, רק בוא נסיים קודם כל את הנושא של הצירים, כי הוא חלק מההטרדה. הצירים תמיד יהיו בשלטון ישראלי, בשליטה ישראלית, ביטחונית, ניהולית, כל מה שמסדר. גם יישובים מבודדים לא יהיו, ראש הממשלה ציין במפורש, שהיישובים מבודדים יהפכו להיות רצף של יישובים. לא יהיה כאילו יישוב אחרי פלסטיני ועוד יישוב בפלסטיני. הכל יהיה כרצף אחד. ואני חוזר לדברים וכתבתי אותם במילותיו שלו. לגבי מועצת יש"ע, אין ספק שחלק שמעו דברים אחרים וחלק דברים אחרים. ולכן אמרנו קודם כל, לא תהיה שנאה ולא יהיה ויכוח בתוך מועצת יש"ע. כן, אנחנו הולכים להתכנס, כולנו ביחד, מותר לדבר, מותר להתנגד, ללא קרע. תזכרו שמתחת לאותם 25 ראשי רשויות, יש 500,000 תושבים שמסתכלים ולא מבינים על מה מדובר. יגאל, אני שנייה רגע מתעכב איתך על הנקודה הזאת. מה זאת אומרת חלק שמעו דברים כאלה? כולם מדברים עם אותו ראש ממשלה. מה זאת אומרת חלק שמעו ככה וחלק שמעו אחר? ברגע שיש כאלה שאמרו שיש מפה והציגו מפה, ובפועל ראש ממשלה עומד מולנו ואומר אין מפה, אז מה, הם משקרים? באמת אותה תמונת לוויין, אני לא יודע מה, יכול להיות שמישהו הבין משהו שלא הוסבר על ידי האחר. אבל בוא נדבר על המהות. המהות כרגע היא החלת החוק הישראלי על כל היישובים ביוש. לזה כולם מסכימים. אז בואו נסכים לזה, ועכשיו בואו נלחם על מפה, אם יש מפה או אין מפה. אבל בואו קודם כל ניקח, אין לי התנאיה כרגע שאומרת לי, אני לא מכיל את החוק הישראלי ביוש עד שלא תסכים על מפה. לא בא אליי עם כזאת דרישה. רגע, ועוד דבר אחד בעניין הזה, בסוף גם אחת הטענות היא שהסכמה לתוכנית הזאת, לתוכנית טראמפ, היא גם הסכמה בסוף הדרך למדינה פלסטינית. לך אין בעיה אישית עם ההסכמה, מה שנקרא הסכמה באשראי הזו? תראה, מכיוון שקראתי קצת את התוכנית של טראמפ, גם אתה לא מאמין שהיא תקום וגם אני לא מאמין שהיא תקום, ובוא נגדיר, נעזוב רגע הגדרות. ישות פלסטינית כבר קיימת היום. אני לא נכנס לקלקיליה וגם אתה, לא לשכם ולא לרמלה, וגם לא לכל הכפרים מסביב, וביניהם יש כבר רצף טריטוריאלי. אז יש מדינת פלסטין או אין מדינת פלסטין? יש להם המנון, יש להם דגל,
עם ממשלה משלהם. אז בואו נעזוב את הסמנטיקה. אנחנו צריכים לדאוג ליישובים היהודים. ברגע שאני יודע להכיל להם את החוק הישראלי, ולא להתחנן לכל קצין שמתחלף לי כל שנתיים ראש מנהל לעשות קו בזק או לחבר שכונה עם חשמל, אז אתה מבין שאני צריך לדאוג את התושבים שלי, וככה כמוני כל שאר ראשי רשויות. אתה יודע, אחת הטענות אולי בהפוך על הפוך אומרת, שבמידה וברגע שתהיה החלת הריבונות, המחירים יעלו וכבר יהיה פחות ביקוש להגיע ליהודה ושומרון, מכיוון שהמצב, כפי שאתה מתאר אותו כרגע, שהוא מצב, איך נאמר, נזיל יותר, הוא מאפשר גם לאנשים לעשות דברים שהם לא יכולים לעשות את זה בתוך הקו הירוק. כמו מה למשל? כמו הרחבות בנייה, בוא נאמר. לא, ממש לא. חוק התכנון והבנייה, כמעט בשלמותו אנחנו מפעילים אותו פה. אם תלך לבית המשפט באריאל, אתה תראה כמה תלונות כנגד בנייה לא... בסגירת מרפסות ובנייה לא חוקית מוגשים, בדיוק כמו שיש לך בתל אביב ברמת השרון. והמחירים לא יעלו, אתה חושב מזה? לגבי המחירים שאתה אומר, אני לא יודע עד כמה אתה מותקן, אבל המחירים בקרני שומרון עלו ב-70% בשלוש שנים האחרונות. ב-70%? 70%. ודירה שנמכרה לפני שלוש שנים בשכונת נווה מנחם אצלנו ב-800,000 שקל, היום 1,300,000, 1,400,000, אז ברור שלעומת כפר סבא שהיא רבע שעה ממני, זה חצי מחיר, אבל המחירים כבר לא היו רבע כמו שהם היו בעבר. טוב, אז בכל מקרה... ואני לא יודע אם אתה זוכר, רק ביש גרים יותר יהודים מאשר מבאר שבע ועד אילת, כולל באר שבע ואילת. מעניין. שם גרים בערך 380, 390 אלף. כן, ויש שליש משטח זה כבר 500 אלף. דרך אגב, זה לא בגלל העיניים שלנו, הצבע של הערים, זה רק בגלל הקרבה לתל אביב ורמת השרון. עם מחירים של פחות ממיליון וחצי, אתה קונה דירה של 5 חדרים. טוב, יום אחד נעשה ניתוח אוכלוסייה של התושבים ביהודה ושומרון. אני אשמח להריח ותעשו פה אולפן, ותאמין לי אתם רק תהנו. יגאל ויושב ראש מועצת קרני שומרון, תודה רבה לך שהיית איתו. שירה גרויות וטוב, להתראות. תודה, נמתין למפות, כנראה, אין לנו הרבה מה לעשות. טוב, נשארים בשומרון הפעם, זה חוק ההסדרה, אתם זוכרים, זה שנחקק לפני 3.5 שנים, אז אתמול הוא נפסל על ידי בגץ, ולמעשה הוא חושף יישובים רבים לעתירות שיובילו לפינוי, כמו עמונה. המוקד הראשון של המאבק המשפטי הוא היישוב מצפה קרמים, שאולי עבורו, בין היתר, חוקקו את חוק ההסדרה שכאמור נפסל. איתנו נמצא דורון לשם, תושב היישוב. שלום לך. ערב טוב. טוב, מה, יש השפעה מיידית של פסילת החוק? אתם יודעים שיש כבר עתירות שעומדות, מה שנקרא, להיות מוגשות נגד היישוב שלכם? טוב, אנחנו לא צריכים להמתין לעתירות, כי אנחנו נמצאים בעתירה קיימת שנמשכת כבר קרוב ל10 שנים. והיא בהקפאה כרגע בעקבות הדיון שהיה בבגץ על חוק ההסדרה? לא, לא, היא לא בהקפאה. זאת אומרת, מה שמעניין בסיפור של חוק ההסדרה, זה מי שנכנס לתוך עובי הקורה, יודע שהיועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, הוא התנגד לחוק ההסדרה. נכון. כי הוא טען שניתן להסביר מצבים מסוימים לא דרך חקיקה, אלא דרך עניינים מנהליים, ומה שישב לנגד עיניו, זה בדיוק התיק שלנו של מצפה קרמים. ואם זה היה כל זה פשוט, ואם לוקחים את התשובה שבגץ נתן אתמול, שאמר שאי אפשר לקחת חוק ולהכיל אותו באופן גורף, אלא צריך לראות כל מקרה לגופו, אז הנה, אנחנו המקרה לגופו, ולוקח לנו בינתיים כבר 10 שנים שעוברות, ובגץ לא מכריע. אז אם כל מקרה לגופו ייקח 10, 15, 20 שנה, אז הם עשו את שלהם, חנקו את ההתיישבות בדרכים עוקפות, בדרכים של הבירוקרטיה, שהיא משתלבת יחד עם פוליטיקה, קיבלת מתכונת מנצחת איך להרוג יישובים. אז אני אומר, הנה, אנחנו דוגמה חיה, למקרה שמנדלבליט סבר שניתן להכשיר, ויש פה את כל הנסיבות, ועובדה שזה לא קורה. אז מה קורה בעצם בפועל, דורון, עכשיו? מה, אתם לקראת פינוי? מה מצבכם מעכשיו הלאה? המצב שלנו זה ש... התיק שהוגש נגדנו, התביעה שהוגשה נגדנו, לכאורה, שאנחנו יושבים לכאורה על קרקעות פרטיות, הוגשה בתחילת 2011. לפני שנה וחצי, המשפט הסתיים, נגמרו כל הטענות, נגמרו כל הדיונים, הוגשו סיכומים. שנה וחצי, שופטי בית המשפט העליון לא מתכנסים כדי לקבל הכרעה. אז כשמדברים על יעילות, מדברים על צדק, עשיית צדק. אבל אולי זה כן קשור לדיון של חוק ההסדרה בסופו של דבר. היא ההחלטה. אולי המתינו. יכול להיות שזה קשור אולי זה קשור לדיון על חוק ההסדרה, שכשהם באים ומפילים את חוק ההסדרה ומסרסים את חוקי הכנסת, אז יכול להיות שמה שיושב להם בראש, שהנה, תיק מצפה קרמים ומקרים דומים, זה אלה מקרים שכן יש להכיל את תקנת השוק וכל מיני דברים שיכולים להתקיים מעבר לקו הירוק במדינת ישראל, וצריך להכיל אותם גם אצלנו, ולזה אנחנו ממתינים.
כלומר, אבל במשך 10 שנים, כן. במשך 10 שנים, תלוי צו ביניים, צריך להבין איך זה עובד. כשמישהו מגיש עתירה, כמו במקרה שלנו, בית המשפט העליון, בגץ, דבר ראשון מוציא צו ביניים, שמקפיא את הכל. אנחנו קרוב ל-10 שנים, במציאות שאנחנו לא יכולים להזיז אבן, לא יכולים להקים פה גן ילדים, ממציאות של 100 ילדים, אנחנו כבר 250 ילדים שגרים פה ביישוב, לא יכולים... כמה סך הכל תושבים יש במצפה כרמים? במצפה כרמים יש 42 משפחות, שחשוב לי ב-10 שניות להסביר, מצפה כרמים בשנת 2000 כבר פונתה פעם אחת. למי שרוצה להבין, זה כמו לקחת את המון המגרון שפונו, למקם אותה מחדש, ואחרי 20 שנה להגיד, טוב, בואו נפנה אתכם עוד פעם, כאילו אנחנו זה סק של תפוח אדמה. המקום שאנחנו יושבים פה, זה מקום שמדינת ישראל, בהחלטת ממשלה של אהוד ברק, קבע את המיקום הנוכחי, המנהל האזרחי, היועצים המשפטיים, אלוף פיקוד מרכז שהיה אז, משה בוגי יעלון, הם קבעו את המיקום הנוכחי, הקהילה הועתקה בהסכם שקט, מה שנקרא הסכם המאחזים, והפלא ופלא, אחרי 10-11 שנים שהקהילה התחילה להתבסס ולהתפתח ולבנות את בתי הקבע, הגישו עותרים עתירת סק לבגץ, בגץ מוציא צו ביניים שמקפיא את המציאות, ב-10 שנים אנחנו מוקפאים, זה לא יעילות, זה לא המקרים, אם בגץ אתמול בפסיקה שלו כן. מסביר שאפשר לתת פתרונות נקודתי בבחינה לעומק, אז אני אומר, חבר'ה, הלך על הסיפור הזה, כן. הבחינה לעומק לוקחת להם לפחות עשור. רגע, דורון, אבל מה אתם מצפים שיקרה עכשיו, במידה והדברים יהיו כפי שהיו בעבר, וייצא בעצם צו פינוי אליכם, איך אתם אמורים לפעול? אתם רוצים לנהל איזשהו מסע ומתן עם המדינה, כמו שהיה בזמנו עם המונה והם עברו ליישוב החדש? מה בקנה? אז כמו שציינתי מקודם, המקרה שלנו קצת יותר ייחודי ושונה מאמונה ומגרון, כי עברנו כבר פינוי אחד לפני 20 שנה. אנחנו מצפים שבגץ, כל מה שהוא צריך זה לאמץ את הפסיקה של בית המשפט המחוזי בירושלים. כי בתוך העשור הזה ניהלנו דיון אזרחי בבית המשפט המחוזי במשך 4 שנים, ובסוף 4 שנים שופט בית המשפט המחוזי פסק באופן גורף ותקדימי מאוד, יחד עם פרקליטות המדינה שהצטרפה לעמדתנו, שבעצם צריך להכיל פה את תקנת השוק. תקנת השוק אומרת דבר מאוד בסיסי, אם ברחוב אותו בפתח תקווה, המדינה הקצתה או העירייה הקצתה איזה קרקע למנדאו, והוא בנה בתום לב את ביתו, ולימים הגיע איזשהו אדם שטוען לבעלות על הקרקע, לא ישברו את הבית, לא יעשו את הבית, פשוט אותו בעלים, אם הוא יוכיח את בעלותו, יקבל פיצויים. אז אצלנו גם אין בעלים, גם לא הוכיחו את בעלותם, וגם בית המשפט המחוזי אמר, חבר'ה, צריך להפעיל פה את תקנת השוק, וזו הציפייה שלנו שבגץ יתכנס, כן. יקבל הכרעה, ויחיל פה ביהודה ושומרון את תקנת השוק, כמו במקרה טוב, שלנו. ועוד לא התחלנו לדבר באמת על היישובים או הקיבוצים שהוקמו אחרי 48, שגם שם יש טענה שהיו, מה שנקרא, אנשים שזו נכון. הייתה הקרקע שלהם, והם קמו, וזו גם אחת הטענות שנטענת. דורון לשם, תושב מצפה כרמים שממתינים להחלטת בגץ בעניינם, תודה רבה לך שהיית איתנו הערב. תודה רבה לכם, ערב טוב. טוב, ועכשיו לפני כשבוע התחילו במדה בדיקות דם סרולוגיות בבני ברק שנועדו לבדוק לכמה אחוז מהאוכלוסייה יש נוגדנים לנגיף הקורונה. זה לא הבדיקות הרגילות שאנחנו מכירים של קורונה. במהלך חודש יוני צפויים להידגם כ-7,000 איש בבני ברק, ובהמשך גם במקומות אחרים. אנחנו אומרים שלום לאורי שחם, ראש לשכת מנכ״ל ואחראי הבדיקות במדה, שלום לך. ערב טוב, יניר, לך ולכל הצופים. טוב, אורי, מה אנחנו בעצם מנסים ללמוד מהבדיקות הסרולוגיות האלה? מה הכוונה יש נוגדנים לאותם אנשים? תראה, יניר, כדי שהצופים יבינו, אנחנו עושים הפרדה בין הבדיקות שהציבור מכיר, בדיקות לקורונה, שנעשות באמצעות מטושים ולמעשה באות לברר מי חולה כרגע, לבין בדיקות סרולוגיות, שאלה בדיקות שהן בדיקות דם, ובאות לבדוק מי חלה בעבר, או מי נחשף לנגיף, ברמה כזאת שהגוף שלו פיתח נוגדנים. עכשיו, יש משמעות להבין כמה אנשים חלו. כי בסופו של דבר, את המספר של האנשים שלצערנו נפטרו מהמחלה, ואת מספר החולים הקשים כולנו יודעים. כן. יש סדר גודל של 300 שנפטרו ועוד חולים קשים. עכשיו, השאלה... האם האנשים האלה שהיו במצב קשה ונפטרו הם 500 מתוך 20,000 חולים או 500 מתוך 200,000 חולים? כי אם הם 500 מתוך 200,000 חולים, כנראה שההתמודדות של מערכת הבריאות תהיה יותר קלה בחורף. בעצם זה מה שאתם עושים כאן זה סוג של סקר, בדיקות סקר, כלומר לוקחים...
זה בדיוק מה שאנחנו עושים. זה משרד הבריאות בשיתוף עיריית בני ברק, מכון גרטנר, מגן דוד אדום ושרן, למעשה דוגמים, כמו שאמרת, 7,000 איש. עכשיו, זה לא 7,000 אנשים רנדומליים. אנחנו דוגמים 750 אנשים. מדגם מייצג למעשה. זה נכון, זה מדגם מייצג. מתוכם 750 אנשים זה אנשים שחלו בעצמם או שבן משפחתם בקרבה מיידית היה חולה. 750 אנשים שאדם בבניין שבו הם גרים היה חולה, ועוד סדר גודל של 6,000 איש שהם אנשים שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בחרה. ככה למעשה, נכון, גרטנר יוכל לבוא ולהגיד, אנחנו מעריכים שבכל בני ברק היו ככה וככה חולים, ובהמשך ירחיבו את זה למקומות נוספים בארץ, שהמטרה היא למעשה להבין כמה חולים היו בכל הארץ בתקופה הזאת. אורי שחם, אני רוצה בכל זאת לדבר איתך גם על מה שקורה עכשיו, ולאו דווקא לבדיקות הסקר. אתם מרגישים במדה את מה שאנחנו רואים במספרים מדי ערב בעלייה בתחלואה? אתם רואים את זה בבדיקות שאתם מבצעים? יש אכן יותר בדיקות? או שאנחנו עדיין לא נמצאים במה שהיינו איפשהו באזור מרץ, תחילת אפריל? תראה, אנחנו מתחילת שבוע שעבר עלו מספר הבדיקות. לבקשת משרד הבריאות, מגן דוד אדום הקים מחדש את מתחמי ההיבדקות. בשבוע שעבר היו הרבה מאוד בדיקות באזור ירושלים בגלל כל הנושא של התחלואה והרצון לדגום בכמות גדולה במערכת החינוך. אז היקף הבדיקות הוא יותר גדול, ובאופן ישיר גם היקף האנשים שאנחנו שמאותרים כחולים הוא יותר גדול. יחד עם זאת, אנחנו עומדים בקשר רציף עם משרד הבריאות, יש הנחיות מאוד מאוד ברורות, איפה לדגום, את מי צריך לדגום. עכשיו אנחנו... מה המוקדים העיקריים כרגע, נכון להיום? אז נכון לעכשיו, אנחנו רואים שיש קצת יותר תחלואה בדרום הארץ, ושם נעשה מאמץ כרגע, ונעשה מאמץ לדגום גם את האוכלוסייה של האנשים שהם חסרי מעמד. למעשה יש עמדת בדיקות שמוצבת. בדרום תל אביב? להם, נכון, בדרום תל אביב, ושם נדגמים. אנחנו, כי באמת העלייה, סליחה שאני כותב אותך, העלייה שנצפית כרגע בתל אביב, היא אצל עובדים זרים, לפחות כך נדמה. בסופו של דבר, מה שנקרא, אם לא נדגום, לא נדע. ולכן אנחנו הולכים למקומות שבהם כנראה שהיו פחות דגימות בסבב הקודם. יש שיתוף פעולה מצוין עם עיריית תל אביב בנושא הזה ומעורבות מאוד מאוד גדולה שלהם. ויחד, אתה יודע, בשיתוף פעולה אנחנו בסופו של דבר נלחמים כולנו בנגיף הזה. בהחלט. אורי שחם, ראש לשכת מנכ״ל ואחראי הבדיקות במד"א, תודה רבה לך שהיית איתנו הערב. תודה רבה, שיהיה ערב טוב. זהו, אנחנו מסיימים כאן עוד מהדורה, רצועת הערב שלנו בשידור חי כאן בערוץ כנסת. אנחנו נהיה כאן גם מחר ונביא לכם את כל האירועים שקורים גם כאן בתוך הכנסת, ולא מעט קורה בסביבנו, אפילו קרוב אלינו, כפי ששמעתם במחאה. הקורונה עדיין נמצאת בחיינו ויש לה הרבה מאוד השלכות. בכל מקרה, אם אתם רוצים, אתם יכולים לעקוב אחרינו גם בפייסבוק, גם בטוויטר, ויש לנו גם עמוד אינסטגרם. מצוין, עקבו אחרינו, וניפגש פה גם מחר. להתראות.